אחד הניסיונות הגדולים ביותר בחיים זה מידת הכעס. על ידי מידת הכעס אדם מפסיד. אדם יכול להפסיד השפעות מאוד גדולות והצלחות מאוד גדולות, בין ברוחניות ובין בגשמיות. כי כאשר אדם כועס, נמנע ממנו עשיית הדשמיה. ולא רק זה, גם מה שיש לו יכול להילקח ממנו. לעומת זה, בגלל שהמידה הזאת היא מידה כל כך הורסת וכל כך שלילית, כשאנחנו משתדלים ומתאמצים להילחם איתה, וזה, דבר ראשון זה כשאדם משתדל להתאפק בשעה שהוא כועס. ההתאפקות זה, בשעה שאנחנו כועסים, זה לשתוק. זה ההצעה המעשית, להשתדל לשתוק בשעה שאנחנו כועסים. דבר נוסף זה כמובן להתפלל על זה. וכאשר האדם משתדל מאוד מאוד להילחם ולהתמודד עם מידת הכעס, על ידי זה זוכה שכל קרנות תצליח ותתנסה ותעלה. בראש הדבר שעל ידי שאדם נלחם במידת הכעס, ונלחם במידת הכעס לא כוונה שהוא תמיד מצליח. כי להצליח תמיד במידת הכעס זה מלאך, זה לא בן אדם. אנחנו בני אדם. ויש לנו את הרגשות, ויש לנו את היצרים, ויש לנו את מידת הכעס מאוד. אבל על ידי ההשתדלות שלנו ללחם במידת הכעס, אנחנו פותחים לעצמנו את כל השערים של עשיית הדשמיה. מובא על אחד הצדיקים הגדולים בדורות הקדמונים, חנוך, שזכה לעלות לשמיים עם גופו ולהיות המלאך מתת אחראי על כל המלאכים. שר הפנים הוא נקרא, המלאך שאחראי על כל המלאכים. אומרים חז"ל, במה זכה חנוך למעלות כל כך גדולות? איך ילוד אישה זכה לעלות לשמיים בגופו ולהיות ראש המלאכים? על ידי שלחנוך היה ניסיונות גדולים במידת הכעס, וזכה לשבור את מידת הכעס. הוא הובא במדרש שחנוך סיפר שהיה בלילות בוכה לקדוש ברוך הוא, תציל אותי במידת הכעס. על ידי זה, רק על ידי המלחמה במידת הכעס, זכה חנוך לעלות לשמיים ולהיות ראש כל המלאכים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.